האם זאת הדירה? זאת השאלה. זה good question. אין בעיה, בכיף, אנחנו פה. ביי. יאללה מגניב. פולו גאד, אחי. לגמרי. מה עושה לנו כך כדי שתסתובב? כאילו לא הבנתי. מי זה הבחור המוזר הזה? למה הוא עשה לנו ככה? לא הראשון ולא האחרון שתראה פה. או, אני מתחסן. מה אתה אוכל? תסביר. כל החיים אני אוכל תסביר. אין כוח בזה. נולדתם תוסבך. אתה בדוק, אתה נולדתם תוסבך. בדוק, בדוק. מה זה בדוק? ישר, בשנייה הראשונה שראיתי אותו אמרתי תוסבך. בשעה. אתה יודע, מי אתה אוכל תסביר, ישר שם אותו בפיתה, אחי. מי אתה לא יודע מדי. שם אותו בפיתה, אוכל, לא לבוא. מה אם אתה תסביר? שני, אופה. וואו, איזה פינוק. בבא, יום רביעי אנחנו נכנסים אז. יום רביעי נכנסים. מדהים. אני אומר מהחודש הראשון נעשה את זה בהעברה בנקאית בלי הצ'ק ביטחון, לא הבנתי. אין בעיה. סגור, סגור. יאללה, סגור. סביח הרצל, סביח הביי. תודה לארי. אריק היפה שלנו, מלך הסביח. כל מי שצופה בבלוג, לבוא ונחנה גם אחלה אריק בעולם, אנחנו אוהבים אותך אחי. ביי מן. ואוכל. אפשר נראה לך? בוא ננסה. זה בדיוק הזמן, בדיוק הזמן לצאת על סקייטבורד. אחלה, עשה איזה גאון שאמרת שנייה, בוא נעצור רגע, זה הדיבור. עבור, תעבור. יאי, איזה ספוט. מה זה ספוט? אי אפשר, אה? הכל ברגים, יד הפוק, אי אפשר. אם זה היה ריק, כן, בלי האלה. גם עם העיגולים האלה שם. איזה קטע זה, האט? שזה רק אני שומע. איזה כוך, מה זה? הערנו את כל השכונה בו. אז ניסינו, לא כל כך הצליח, אולי בפעם הבאה איכשהו. טוב חברים, זה סמולקין, לא מבין מה הולך לקרות. הוא חושב שאנחנו מחפשים דירות ועוברים לתל אביב סתם ככה. הוא לא מבין שאני נכנסתי לחיים שלו כדי לעשות לו טרור. סבבה? עכשיו סמולקין טוען שאני צריך להודיע לפני שאני עושה משהו. שומע אח? תקשיב לי טוב, תתכונן, אחי, תתכונן. לא, סבבה, אני מוכן להכל, תקשיב לי טוב, תקשיב לי. כן, אנחנו על זה. אם אתה רוצה שזה, אני אמרתי לך להעליק את המצלמה ונצלם את זה ושיהיה לנו. נכון. אם אתה נוגע לי בשיער, אתה מת. סבבה? סבבה? כל האמצעים כשרים, אחי, אני זורם, אחי. אח שלי, אני חותך, איך שאתה נכנס לי אחרי, טסק, טסק, אני מדפוק. חותר לי את הראש. נראה לך הדפוק. אוקיי, בואו נזרום, אחי, אנחנו זורמים, אנחנו רצים. שובר, מה זה שובר? הורג את כולם. אז איך היה לנו עם סמולקין בסופו של דבר? אח שלי, כולם מתים. בסדר, בואו נראה מה יהיה, אחי. גיא המתה. בואו נתחיל, אחי. כולכם מקומה שישית והמרפסת. אתה לא מבין מה קורה לכם. אני אין לי כוח, יא דפוק, איך היה לנו היום? וואלה, בן זונה. יום ארוך, אה? יום ארוך, קשוח, היפים, יאללה, שבורים. יאללה, בעזרת השם, אחי, אנחנו כבר... עוברים דירה. כן. ביום רביעי. עוד יומיים. מאוד מאוד שזה כבר זהו. יהיה מפחיד. יאללה, בעזרת יהיה השם. כיף. שיהיה לנו גוד נייט. לילה טוב. יאללה ביי. ביי ביי. היי. גם מקום יש לכם שם. וואלה, יש לנו... הבאנו דופלקס, אחי. הבשלן אח שלי, מה עשית לנו? אמרו להשיג חביתה, אני קיבלו את זה בצל, הכנתי לנו סלט אבוקדו, ונשא לנו כמה צנימים ככה לכל אחד. לבוקר טוב. יש לנו גלות, יש קוטג', יש גבינה לבנה. טוב לנו. אנחנו עושים להיות מחברים, ככה בסבבה שלנו. איפה עין? פה יש גבינות. יש פה גבינה צהובה, יש גם רגע נעביר לנו גם כמיים בלנו. טוק טו מי, מה? טוב, אז ככה, הרעיון בקיצור, לקחת כוס פלסטיק לא כזאת, למלא אותה מים, כמה שאני אחליט, זה לא משנה כמה בתכלס. לא משנה, יפה. כמה שאתה רוצה. המטרה זה לקלוע את זה מפה, בזריקה, ופח. בחיים לא, אני אומר, זה רחוק. זה רחוק. לא אשקר, בתור ילד הצלחתי פעם אחת. מה אתה עושה, מדידות תגיד לי? סע. הופה! וואלה, תן לו, אחי. איזה גבריאו! להטיס קצת רחפנים. למה? סטייל. I love everything, bro.